עמו כמו אריות, וזה לא היה פשוט ועדיין לא פשוט. אבל אנחנו כאן כדי לשמוח, והייתה בפתיח נועה שהיא זמרת תושבת העיר, ויש לנו את סטלוס ואורן חן, ויש לנו את נדב, ויש את אגם בוחבוט. אז אנחנו נמשיך לעשות הופעות שיהיו טובות עבורכם, כי זו התרבות בנשר, נשר המרכז של הצפון. אבל חשוב לי להגיד כמה תודות. תודות לענת שהיא מנהלת האירועים כאן בנשר, ויוסי ושרי מג'מל הפקות, ואגף שפע שדאג לכל ההכנות מסביב, רק כדי שתהנו. אז תהנו, ואנחנו כאן עבורכם. תודה, ולא לשכוח שעוד לא שבו כל החללים, ועד שהם לא ישובו זה לא נגמר. בריאות לפצועים, ושהחיילים שלנו ישובו לשלום. לילה טוב לכולם.